אנחנו כעת עם שני חברי כנסת, אחד מהליכוד, חבר כנסת עורך דין אמיר אוחנה, בוקר טוב. בוקר אורלה. ואחד ניצב בדימוס, חבר הכנסת מיקי לוי מיש עתיד, בוקר טוב גם לך, מיקי לוי. בוקר טוב אלה. בדיוק בנקודה שסיימתי, שסיימתי עם עמידרור, א', לא ידעתי שהוא חבר של רוני אלשך, אז הוא מאוד הפתיע, והוא אמר, אתם מודעים לזה שאלשך, קודם כל אני אקדים ואומר, ביום שבת שאלתי את השר ארדן אם הוא מודע לכך שהמפכ"ל, שיש גורם פוליטי שמנסה להפעיל את המפכ"ל שידבר על החקירות כדי לייצר עוד איזשהו לחץ. וארדן אמר שאין לו מושג, הוא חושב שזה לא נכון שזה יהיה, והנה אנחנו שומעים את המפכ"ל לשעבר אלשך, מתדרך עיתונאים. לא בקולו, בשיחות סגורות. כן, בוודאי, בוודאי. ואומר את דעתו ועמדתו, שמעתם מה אמר על זה עמידרור, נכון? אני רוצה לשמוע מה דעתו של כל אחד מכם. נתחיל איתך מיקי לוי בבקשה, כמי שהיה בכיר במשטרה, האם בעל תפקיד, עזוב עכשיו אתה רוצה שיגישו כתב אישום נגד נתניהו או לא רוצה, אם אתה מסוגל לעשות את ההפרדה הזאת, האם מי שהמפכ"ל צריך לדבר? אבל אין בכלל קשר, קודם כל הדברים נאמרו בשיחות סגורות לחלוטין, ומה אמר על שייך? לא דיבר לא על מסכת הראיות, לא דיבר על שום דבר מתוך החקירה עצמה. אמר שהוא בוטח ביועץ המשפטי לממשלה שהוא יקבל את ההחלטה. לא, הוא אמר שבמנעד הזה אין לו ברירה אלא להגיש. הוא מכיר את החומר. אז מכיוון שהוא מכיר את החומר, הוא אמר שאין לו כאילו ליועץ ברירה אלא לקבל החלטה בנושא התיקים האלה. הוא אמר את זה בשיחות סגורות. ובעניין הזה אין בכלל ספק שהוא לא יצא החוצה בראש חוצות. הרי מה ברור פה לחלוטין? ברגע שגמרו להיכנס במשטרה ולהעביר... רגע, תכף נדבר על זה, נדבר גם על הפן הזה ברשותך מיקי לוי. אני רוצה להבין מבחינה של אתיקה, של תפקיד שאתה נושא בו, האם אתה חושב שהוא צריך להתראיין גם בקולו ולדבר על זה לפני הבחירות? אבל הוא לא התראיין. לא, אני שואלת, ברור שהוא לא התראיין. הוא חושב שלא, והוא גם לא מתראיין, ואני מאוד מקווה שהוא גם לא התראיין. המפכ"ל אלשיך הוא בחור חכם, הוא אמר את דעתו בשיחות סגורות, בלי לדבר על חומר הראיות, בלי להוציא שום דבר. אוקיי, אמיר אוחנה, תכף נדבר על הדברים האחרים בהקשרים האלה. אחד הדברים שצדו את אוזנה זה שהוא אמר, מנדלבליט לא יישבר והוא יגיש כתב אישום בעבירה של שוחד. כלומר, זה לא איזו אמירה כללית שהיועץ המשפטי יעשה את תפקידו. כך צוטה, תראה, היות שלא שמענו אותו בקולו, אנחנו לא יודעים מה באמת נאמר ומה לא נאמר, אבל כך נכתב. אבל אתה נותן לו דברים שלא נאמרו. לא, באחד המקומים, באחד המקומות, הוא צוטט בכמה תחנות טלוויזיה, ובאחת התחנות זה כן נאמר. אנחנו לא יודעים, הוא אמר או לא אמר, אבל כך הוא צוטט. אבל זה לא העניין. חזקה עלינו שהעיתונאים מצטטים במדויק את מה שאמר. העניין הוא האמירה שמנדלבליט לא יישבר. אני חושב שמנדלבליט עשה מעשה על שייך ברעיון שהוא נתן לדנה וייס, באיזה מובן? אני רוצה להזכיר, על שייך נכנס לתפקידו, אחד הדברים הראשונים שהוא אמר, אני אעשה קץ ליחסי התן וכך בין המשטרה לתקשורת. רגע, חבר הכנסת אוחנה, בוא נעזוב רגע את מנדלבליט ברשותך, אני רוצה למקד אותך כמו שמיקד. אני מדבר על שייך כרגע. אז דבר על שייך בבקשה, לא על מנדלבליט. אבל זה על שייך מה שאני אומר. אוקיי, כן. על שייך נכנס לתפקידו, אמר, אני אעשה קץ ליחסי התן וכך בין המשטרה לבין התקשורת, קרי להדלפות. והיה מושא, כולנו זוכרים, לחיצי הערס הקשים ביותר, ללעג, והפך למגחיכו אותו כלי התקשורת, עד שהוא גילה את שם המשחק. שם המשחק הוא חוות בנתניהו. ברגע שהוא התחיל לא להדליף, אלא להוציא שיטפון מחקירות נתניהו, כנראה בעצתו של יועץ התקשורת ליאור חורב, שנזכר על ידי משטרת ישראל, מיליונים מכספי משלם המיסים, כדי לעשות תדמית למשטרה, כאילו שיש לה איזה תחרות, נצחה בתחרות עם מישהו. ברגע שהוא התחיל לעשות את זה, הוא ניסה על גלי התקשורת האוהדת, ורמס תוך כך עקרונות של צדק ויושר, שכל נחקר זכה אליהם, לא כי הוא ראש ממשלה, כל אדם שנחקר. הדבר הזה לצערי קורה עכשיו, או לפחות יש לו סימנים שהוא קורה עכשיו, עם היועץ המשפטי שאני מאוד מכבד, אבל אני חושב שהוא עשה טעות
ברעיון החסר תקדים הזה, שהוא נתן ערב הבחירות, ערב הכרעה בתיקי נתניהו. מיקי לוי? עוד פעם, מערכת המעודדים, ואמיר סלח לי, של הליכוד גמרה לחבוט במשטרה ובמערכת אכיפת החוק, עברה ליועץ המשפטי לממשלה, ותכף כשזה יעבור לבתי המשפט, התיקים של ראש הממשלה יתחילו לחבוט בראש הממשלה. באמצע כמובן הייתה התקשורת שחבטו בה. אמיר, לא, לא, אנחנו עובדים בנו מכל כיוון, מיקי לוי, כמו שאתה יודע היטב. בתור חבוטה אני אומרת לך את זה, אז בואו לא נייחד את זה רק לראש הממשלה. אני חוטפת גם מכיוונים אחרים, אז בואו, לא, לא. זה לא רק, לא רק ראש הממשלה חובט, עוד כמה פוליטיקאים חובטים. ראש ממשלה שחשוד בעבירות שוחד כל כך חמורות על היועץ המשפטי לממשלה, שהוא הדמות הבכירה ביותר, לקבל החלטות, ואני לא אומר מה, ולהביא אותם לידיעת הציבור. איפה הייתה החבטה? תסביר למאזינים שלנו במה לדעתך מתבטאת, במה לדעתך מתבטאות החבטות. איפה עוד נחצו הגבולות לדעתך? כי יש על זה ויכוחים, אז תן לנו מבחינת תוכן. מבחינת תוכן, כל מערכת אכיפת החוק נתונה למתקפה. אבל למשל, תן לנו דוגמאות, למשל. זה נכון לכל דבר, היועץ המשפטי חצה גבולות, המפכ"ל חצה גבולות, אלה מדליפים, אלה לא מדליפים. חברים, בואו נבחן, האם הודלפו ראיות מתוך התיקים עצמן? התשובה היא לא. התשובה היא חד משמעית כן, כולל בתוכנית במוצאי שבת, היועץ המשפטי לממשלה. אמיר, שנייה. בסך הכל נאמרו חוות דעת, האם יש צורך לתת החלטה או לא לתת החלטה? לא, לא, מיקי לוי, בוא חלילה, מבלי להיכנס לוויכוח, המשטרה של אלשיך הדליפה כמויות של חומרים לעיתונאים, בואו. אמרה רינה מצליח, אגב, מזל שהתיק הזה לא נחקר ברשות לניירות הערך, כי אז לא היו לנו הדלפות. בגלל שהוא במשטרה, יש לנו הדלפות, זה לא אני אמרתי, לא הליכוד אמר. והתקשורת נאמר, יש למישהו ספק בכלל שהיו פה הדלפות מטורפות? אבל בואו, אני לא אלין על ההדלפות, בטח שאני לא אלין על ההדלפות. אני לא יודע להגיד אם זה מהמשטרה או מהפרקליטות, כי יש פה הרי פרקליטות מלווה, ואנחנו זוכרים מכירים מהעבר שהדלפות דווקא הגיעו מתוך הפרקליטות, נכון? מכירים את זה? השאלה העקרונית היא, תרשו לי בבקשה, השאלה העקרונית היא, אם יש קלקולים במערכת, מי שחושף אותם ומי שמבקר את המערכת, האם הוא אויב שלטון החוק או שהוא משרת שלטון החוק? כי אנחנו רוצים כולנו משטרה נקייה, פרקליטות נקייה, מערכות שפועלות לפי עקרונות של צדק ויושר. עכשיו זה הפך להיות מי שמבקר את היועץ המשפטי לממשלה או את המשטרה או את מפכ"ל המשטרה, הוא מסית, כן, הסתה, המילה שעברה על זילות שאין כדוגמתה, הוא מסית, הוא חובט. בוא תאפשר למיקי לוי להתייחס ברשותך. אמיר, אתם חובטים במערכת אכיפת החוק, החל במשטרת ישראל, ואתה יודע מה? נגיד שגם היו הדלפות. אין הדבר הזה פוגע במהות. ראש הממשלה נאשם בתיקי שוחד. חד משמעית. הוא לא נאשם עדיין, הוא חשוד. מיקי, אז הנה, בבקשה, אתה כבר מקדים את ההאשמה, עדיין לא הגיע אתה, אבל אני רוצה לשאול אותך שאלה. למה החוקרים, מיקי, שאלה, למה החוקרים, אם הם חותרים לאמת ולא חותרים לראשו של מישהו, לא ביצעו עימותים? אם אדם א' אומר על אדם ב' משהו, ואדם ב' אומר על שקר, תביאו את האדם הזה, זה שקר, אני רוצה לראות את זה בשמות המוזנאי, למה לא ביצעו עימותים? רגע, בוא אמיר, תאפשר למיקי לוי להשיב, בבקשה. התשקוש הזה של האימות הוא כלי חקירה. ולכן כאשר יש ראיות, ואתה יודע את זה היטב, נלוות, כגון מסמכים, כגון הקלטות, אין צורך להפריך את העניין הזה. סליחה, מיקי, רגע, אני הביתי כל כך הרבה חקירות, גם אתה לביתי הרבה חקירות. המשטרה מבטאת את הכלי הזה כעניין של יום ביומו כדי לחתור על האמת. חבר'ה, בואו אני אעביר לכם את הטלפונים אחד של השני, תמשיכו את השיחה. מילה לסיום, בבקשה, מיקי לוי, כן. אימות נדרש. כאשר מסכת הראיות אינה ברורה, וכאשר יש גרסה אל מול גרסה. טוב, זה קצת יותר מורכב. במקרה שראש הממשלה אין גרסה אל מול גרסה, ולכן החשדות הן מאוד כבדות. כבדים, אתה מכיר את החומר? אני חס וחלילה, לא רוצה להיכנס לנישה הזו, אני אחכה לבית המשפט. אגב, אני חושב שלא צריך להכיר את החומר, הרי הנה, תראית משה לדור שהיה פרקליט המדינה, הוא לא ראה נייר אחד מחומר החקירה, אבל הוא משוכנע שצריך להגיש כתב אישום נגד נתניהו,
את מבינה? טוב. זה לא עניין מקצועי, זה לא עניין משפטי. אוקיי, רבותיי, תודה רבה, שני חברי הכנסת, מיקי לוי יש עתיד, אמיר אוחנה, הליכוד, להתראות.